שלום חברים וברוכים הבאים לפוטושופ פור יו, כאן חנן. והיום במדריך נלמד איך להעלים דברים מתוך תמונה עם הכלי שנקרא Fill Content Aware בצורה מקצועית. אז פתיח ומתחילים. תודה רבה שחזרתם. אז כמו שאמרנו לפני הפתיח, אנחנו נלמד איך להעלים חפצים או דמויות מתוך תמונה עם הכלי שנקרא Fill. נגיד שאנחנו מסמנים את המכונית הזאת, אנחנו ניכנס ל-Edit, Fill, ואז יהיה לנו אפשרות עם ה-Content Aware להעלים את המכונית כמו שראיתם כאן. אבל כשזה מגיע לכאן, כשיש לנו עוד חלקים נאמר מהעץ הזה ואנחנו רוצים לעשות בחירה, אז מה שזה יעשה, זה לא יבחר את זה כל כך טוב. אז אני משתמש בקיצור של המקלדת לפתוח את הפיל, שזה Shift ו-Backspace, שזה החץ אחורה. ואני אשתמש שוב ב-Content Aware, ואז תראו מה שזה עשה, זה פשוט מרח את הפיקסלים בצורה לא מקצועית, ונראה שהייתה כאן מחיקה או העלמה. אז היום במדריך נלמד איך להשתמש בפיל הזה עם ה-Content Aware בצורה מקצועית. אז אם אתם חדשים לערוץ שלנו וזו הפעם הראשונה שאתם רואים את הסרטונים שלנו, אנחנו כאן בפוטושופ פור יו עושים מדריכים ללימוד תוכנת הפוטושופ ותוכנות עריכה של וידאו כמו אדובי פרמייר וסוני וגאס. אז אם אתם בעניין של ללמוד איך לערוך תמונות ובכלל, תלחצו עכשיו על כפתור יירשם כמנוי ותלחצו על הפעמון על מנת שתקבלו מאיתנו עדכונים שוטפים בכל פעם שסרטון חדש עולה לאוויר. אז בואו נתחיל במדריך ואנחנו רוצים לחזור אחורה. אז בואו נגיד שאנחנו רוצים להעלים גם את המונית הזאת. אוקיי? אז אנחנו בוחרים עם ה-Lasso Tool או עם כל כלי בחירה אחר, ואנחנו לוחצים על ה-Shift ואחורה, עם החץ אחורה, שזה נקרא Backspace, ופותחים את הדיאלוג בוקס הזה שנקרא Fill. וכאן אנחנו צריכים לוודא שאנחנו על Content Aware. תמיד צריך לעשות Color Adaptation, שזה גם יאמץ את הצבעים שנמצאים כרגע ממש כאן ליד המונית, ולא יביא לנו נגיד ואנחנו ניקח מכאן איזשהו צבע שהוא לא תואם לכאן, אז מה שיקרה זה ייקח את החלק הזה ופשוט ילביש אותו כאן ולא יעשה שום התאמת צבעים. אז חשוב מאוד להשאיר את ה-Color Adaptation. אז בואו נלחץ OK ועשינו Fill. אוקיי, אנחנו יכולים לחזור על התהליך עוד הפעם, Shift ו-Backspace, וללחוץ עוד הפעם. להגיד לפוטושופ, אנחנו עדיין לא מרוצים, אנחנו מתקרבים. נעשה Shift ו-Backspace עוד הפעם, ונמלא את זה שוב, עד שנהיה מרוצים. בוא נאמר שאנחנו מרוצים, כי אם אנחנו מסתכלים כאן מרחוק, השלמה הייתה די טובה, כן? השלמנו את הצל מתחת למונית, וזה נראה מושלם בצורה טבעית. עכשיו, מה קורה שאנחנו רוצים למחוק את מה שקורה כאן? אנחנו נעשה בחירה, אוקיי? זה למעשה מה שאנחנו לא רוצים, ונסגור את הבחירה שלנו. עכשיו, אחרי שעשינו בחירה, אתם יודעים מה? בואו נצרף עוד קצת. נלחץ על השיפט ונכניס עוד טיפה לבחירה שלנו. פשוט נוסיף את זה עם השיפט, ונצייר את זה עם העכבר. מצוין. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להיכנס כאן לסלקט, ו-Save Selection. וכאן אני אקרא לסלקשן שלנו קר. ונלחץ אוקיי. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להרחיב את הבחירה שלנו. נלחץ על השיפט ונרחיב אותה לכאן. ונרחיב אותה לכאן. מצוין, ואפשר גם כאן. במקומות אחרים, איפה שהכביש מאוד דומה לכביש הזה. מצוין. עכשיו שעשינו, אפשר גם כאן להוסיף. מעולה. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות זה פשוט ליצור מסכה. בואו ניצור מסכה מהבחירה שלנו. ועכשיו אנחנו נבחר את השכבה ולא את המסכה, את השכבה. ניכנס ל-Select, ואז Load Selection. נבחר את הקר 1. מעולה. נסמן אותו. ועכשיו נלחץ על Shift ו-Backspace לפתוח את ה-Content Aware. עכשיו, מה שזה יעשה זה יגיד לפוטושופ, תקשיב,
אני לא רוצה שתעשה content aware מכל העץ שהיה כאן ומכל מה שיש בתמונה. אני רוצה שתמלא רק ממה שאני דגמתי לך, רק מכאן. למעשה עכשיו, פוטושופ הולכת למלא את החלל כאן בזה, זה, זה וזה ביחד. אז בוא נראה איך שזה עובד. נלחץ אוקיי, מצוין. נבטל את הבחירה שלנו, אוקיי. בוא נחזור עוד אחורה, נעשה עוד קצת. Shift ו-Backspace, נפתח את ה-Content Aware, נלחץ עוד הפעם, ועכשיו זה בסדר גמור, נעשה Control D, ונלחץ כאן על המסכה ונעשה Delete Layer Mask. ראיתם מה שזה עשה? זה פשוט העלים לנו את המכונית בצורה יותר טובה. כמובן שאפשר עוד לעשות כל מיני, לתקן עוד קצת, ולעשות, ללחוץ Shift, Content Aware, ולמלא את זה בצורה כזאת. על מנת שזה ייראה יותר טבעי, מצוין, וגם כן כאן. אבל החלק החשוב שזה העלים כאן נעלמו, ועכשיו אנחנו יכולים להשלים קצת עם הקלון סטמפ טול את העלים שחסרים לנו, אז בואו ניקח כאן איזושהי דגימה, ונתחיל להשלים את זה שזה ייראה יותר מציאותי, וככה אם אנחנו נסתכל מרחוק לא נדע לעולם שהייתה כאן מכונית. אז הנה למדנו איך להשתמש בפיל עם ה-Content Aware Tool, להעלים חפצים בצורה יותר מקצועית. כאן זה היה ממש ממש קצת יותר מסובך, אבל ברוב המקרים אצלכם השיטה הזאת תעבוד פלאים, ממש פלאים. אז הנה עכשיו מתנגן לו האוטרו שלנו. תודה רבה חברים שצפיתם. לא לשכוח להירשם כאן בלוגו המהבהב מצד שמאל למטה, ולבדוק את המוצרים שלנו בחנות מצד ימין המרובע הקטן, כי תמיד יש לנו מבצעים שם. ועד הפעם הבאה חברים, תמשיכו ליצור ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.